שלום לכולם. אנחנו ממשיכים בלימוד של מושגים בחוכמת הקבלה בשפת הענפים כעזר לדף היומי בתלמוד עשר ספירות. היות והיו תגובות טובות וחמות לגבי התרגול והעזר הזה, אז בעזרת השם נמשיך, ניקח עוד כמה מושגים ונבהר אותם בפנימיות. כמובן, אני מזכיר, יירשמו לערוץ יוטיוב שלנו, יקבו אחרינו בפייסבוק, יירשמו להתראות על שידור חי, ותשתפו ותנו לייק ותגובות על השיעור, וככה נדע שאנחנו צריכים להמשיך ולעשות עוד חומרים בנושא כעזר ללומדים. אז, ממליץ להשלים את השיעור הקודם, אנחנו נמשיך. אז נחזור טיפה על מושג שדיברנו אחר כך. מה זה אחר כך ברוחניות? מיטס חלק א', אנחנו בעמוד למד א' במהדורה הקלאסית. אחר כך, היינו המסובב מכוח בחינה קודמתו. דהיינו התוצאה. יש ברוחניות קודם ונמשך, סיבה ומסובב. אז כשאומרים רוחניות אחר כך, הרי אין זמן, אז מה זה אחר כך? אלא מה שנמשך מהסיבה הקודמת. שזה יכול להיות תוצאה, זה יכול להיות בחינה חדשה. רק אמרנו שברוחניות, כל תמורה, כל שינוי זה תוספת ולא עדר. בשונה מהגשמיות, אם זה זז מפה לפה, הוא נעדר מפה. ברוחניות, אם הוא נהדר מפה, הוא גם נהדר מפה. למה? כי אם הסיבה נעלמת, כי הסיבה זה היה מה שהוא היה פה והוא עבר לפה, גם התוצאה נעלמת. האמת שכסימן זה גם עובד ככה בגשמיות, רק לא רואים את זה, או שזה מוסתר, או שזה... למשל, עם האטומים של עם האלקטרון של האטומים שבכוס הזאת, יפסיק פתאום לרקוד. האלקטרון סביב הגרעין. אז הכוס לא תתקיים. אז האמת שהחוק הזה עובד בכל מקום, רק הוא עובד שונה, לאט יותר, מוסתר יותר. אבל עדיין, כל העולם הזה נתון להיעדר. זמן ומקום להיעדר חילוף ותמורה כמו שדיברנו. לכן, אחר כך, כמו שאמר, המסובב מהבחינה הקודמת. עיין לאל עוד חף. טרם ואחר כך, כשמדברים מיחסי סיבה ומסובב של הנאצלים, מבטאים הסיבה במילה טרם ואת המסובב מבטאים במילה אחר כך. אנחנו גם קוראים לזה קודם ונמשך, סיבה ותוצאה, כי ברוחניות, אם הסיבה מתבטלת, גם התוצאה מתבטלת. הם שניהם תמיד חייבים להיות קיימים בעת ובעונה אחת. וכמו שאמרנו, בגשמיות לכאורה, הסיבה נעלמת, נגמרה, והתוצאה בפני עצמה ממשיכה להתקיים, ואין דבר כזה ברוחניות. אם יש תוצאה, זאת אומרת שהסיבה תמיד קיימת בה. מחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. ברגע שהסיבה נעלמת, התוצאה נעלמת. ברגע שהשורש נעלם, הענף נעלם. זה דבר אחד ברוחניות. הגדרה יותר גבוהה זה כמו שהרצון להשפיע הוא הסיבה לרצון לקבל. אם הרצון להשפיע יעלם, גם הרצון לקבל יעלם. זו מחשבה שונה. כי המחשבה שלנו היא של דרך חילוף ותמורה. המחשבה הרוחנית היא של תוספת נצחיות שלמות. כי התוספת ברוחניות היא לא היעדר. הוא ותמורתו יהיה קודש. התמורה ברוחניות לא גורמת להיעדר של המצב הקודם. זה נכון שיש הסתרה ברוחניות, לא היעדר, חשוב לדייק, הסתרה בזמן התיקון ברוחניות. זאת אומרת, מסתירים את המדרגה הקודמת לפעמים, או את מה שאני לא יכול לתקן מבחינה רוחנית, אבל זה לא היעדר, זה הסתרה, וזה גם יתגלה אחר כך. אבל בגשמיות כאילו שיש היעדר לגמרי. אבל זה מצב שהוא לא אמיתי, למרות שזה חיי היום-יום שלנו לכאורה. אבל זה מצב שהוא לא אמיתי, כי אין מציאות כזאת של היעדר, היות והרוחניות... היא דבר שלם, נצחי, אינספי.
לכן היעדר זה משהו שסותר לגמרי את השלמות. אז זה המכון כושר לרוחניות. אמצעית, זה מושג הבא, עיין עוד למתת. נקודה אמצעית, בחינת א' שבאין סוף ברוך הוא נקראת כן על שם אחדותה עם אורן סוף ברוך הוא. כן, אז זה מה שאומר הנקודה האמצעית. למה היא נקראת נקודה אמצעית? אז קודם כל הוא אומר, שאומרים אמצעית מתכוונים למלכות אינסוף שהייתה באחדות עם אינסוף ברוך הוא. גם זה אומר שאין אבחן, כי זאת אומרת אין מעלה ומטה, כי האמצע בכל מקום, סליחה, לא בכל מקום, אבל בעיגול אין מעלה ומטה, זאת אומרת האמצע הוא במרכזו, אבל גם באינסוף, אם נדייק יותר, כפי שבעל הסולם מסביר את זה, בהרחבה במקומות אחרים, אמצע מראה על גמר הכלי של בחינה ד' לאותה כלי קבלה לאור אינסוף ברוך הוא, שמסבב אותה בלי שיעור מידה כלל וכלל, שרק באופן כזה, האור יכול להאיר בה בצורה אינסופית. בשונה מהצמצום ולמטה, שהאמצע מקבל משמעות שונה. בקו האמצע זה משהו אחר, בעיגול האמצע זה גם שונה. אבל באינסוף, אמצע בא להראות על בחינה ד' שהיא גדלות כלי הקבלה, שהאור מסבב אותה וממלא אותה בצורה אינסופית. זה משהו שהוא קצת קשה לתפוס אותו, ובאמת אין לנו תפיסה באינסוף בגלל זה. אבל לאחר הצמצום, האור מתקבל תוך דפנות הכלי בתוכו. לפני זה כאילו היה הפוך, האור היה מתקבל בחוץ. מציאות שונה ממה שאנחנו מכירים. אחרי הצמצום ולמטה, האור מתקבל תוך דפנות הכלי, תוך גבול הכלי. זה באמת בא להראות, כפי שאומר, שרק באופן זה יכולה לקבל את אור אינסוף ברוך הוא. בלשונו, הוא אומר ככה. אומר בטאס, בעמוד ו', והנה בחינה ד' זו, היא הנקראת נקודה אמצעית שבה אינסוף ברוך הוא. ועלה כיוון הרב באומרו צמצם את עצמו בנקודה אמצעית אשר בו. ונקראת כן לאותה כלי הקבלה לאור אינסוף ברוך הוא, שהוא בלי שיעור ובלי גבול כלל. ועל כן נבחנת מציאותה כדוגמת נקודה, כמו שהרב אומר שלנקודה אין שיעור, בפנימיותו ואמצעו של האור ההוא. והאור מסבב אותה ודבוק בה סביב סביב עד אין שיעור. כי רק באופן זה ייתכן שתחזיק אור עליון בלי מידה ובלי שיעור כלל. זה גם מראה שהגבול בא לה מצד העליון ולא מצידה. שהיא קיבלה מטעם רצון העליון ולא, לכאורה, לא מטעם רצונה. מה שאין כן בכלי הקבלה שמאחר הצמצמים ולמטה, דהיינו בנצלים התחתונים, אשר בהם נבחנים כלי הקבלה שמחזיקים אורם בפנימיותם ודחויותם. לכאורה גם זה המשמעות של זה שיש חלל, לא גשמי, אבל רוחני, זה גם דומה בגשמיות, אבל לא על הגשמיות אנחנו מדברים. אנחנו רואים שבכל דבר יש חלל, הרוב זה חלל בכלל. אין לנו גם תפיסה מאיזה חומר בלי חלל. דיברנו על זה פעם רבות בקבלה למתחיל, תראו שם, אבל ולכאורה זה הסיבה שיש חלל. כלומר, נבחן שכלי הקבלה מחזיקים אורם בפנימיותם ותוכיותם, כלומר שדפנות הכלים של סוד ד' הבחינות שבהם הם עושים גבול למידה על האור שבתוכם והוא מפני אוביות שבכלים. מה שאין כן בין סוף ברוך הוא ששם האור והכלי באחדות פשוטה בסוד הוא שמו אחד כנל, על כן אין הכלי מגביל את האור שמחזיק כלל, כי אם כביכול מקבל את האור בתוכו, אז זה נקרא שהוא מגביל את האור. אבל אם הוא מקבל את האור מחוץ לו, אז לא מגביל, כי זה מטעם גבול העליון, וגבול העליון אינסופי. ועל כן הראש שבו בבחינת אינסוף.
כן. אם כי מה שאנחנו צריכים לעשות, וזה טריק, לקחת את הגבול, שזה הסוד של הרצון שלנו, הפרטיות שלנו, העצמיות שלנו, ולחבר אותו לבלתי גבול, לאינסוף. זאת אומרת, לקחת את הסוף, שזה מייצג את העצמיות שלנו, את הפרטיות שלנו, את הגבול שלנו, את הישות שלנו, ולחבר אותו לאינסוף. והשילוב של שניהם גם מאפשר לנו להרגיש את עצמנו, להרגיש את הרצון שלנו מצידנו, לחלוטין, וגם להיות דבוקים במעציל, ולקבל מטעם ברצונו שהוא אינסופי. כמו שהחלקיק צריך לנוע במהירות האור, או 99.9, ואז הוא גם חלקיק, הוא חלק, הוא גבול, אבל הוא גם נע במהירות האור, אז הוא גם נמצא בכל מקום. וככה מחברים את החסר לשלם, ועוד כפי שהרב אומר הרבה פעמים, שהשלמות שלנו היא שלמות שהיא תלויה, אבל היא כן שלמות, כי זה השלמות שלנו להיות נבראים, להשתוקק מבחינה רוחנית. זה השלמות שלנו. אבל השלמות שלי תלויה בה, בתנועה למעציל, בקשר למעציל. זה גם העניין של הזמן ומקום מבחינה רוחנית, שהמקום מייצג את הרצון. יש גם חלל, יש חושך, זה ההיעדר. והזמן מייצג את התנועה בין הרצונות כלפי השלמות, בין הנאצל למעציל. רק הזמן הגשמי הוא עובד בצורה שונה, ונדבר על זה כשנגיע למושג הזמן. אבל ברוחניות הזמן דווקא מחבר, הוא לא מפריד. פה הזמן גורם להמון הסתרות, כל פרט הוא בזמן משלו, כל שעה בשעון עומדת לבד, כל רגש יש לו זמן משלו. אבל ברוחניות זה כמו מהירות האור, הכל פועל בעת ובעונה אחת. אוקיי. מושג הבא. מושג החביב עליי. לא, לפני זה. אחד. האור העליון המתפשט מעצמותו יתברך, הוא אחד ופשוט כמו עצמותו. כמו שהוא באינסוף ברוך הוא, כן, הוא אפילו בעולם העשייה, בלי שינוי ותוספת צורה כלשהי, חס ושלום, ואל כן נקרא אחד. יש את ההבחנות של אחד יחיד ומיוחד. אז אחד, אני מתייחס לאור שמתפשט מהמעציל, שדינו כמו המעציל, היות, והאור מייצג את מחשבת הבריאה שמתפשטת לנברא. אבל האור דינו כעצמותו, לפני שבא לכלל כלי קבלה, היות וכמו שדיברנו לפני, שהתפיסה שלי היא מהתפעלות, מההתפעלות של הכלי, כפי שהאור מתפעל בכלי, זה מה שאני תופס. אני לא תופס את האור עצמו. האור עצמו זה כמו עצמותו מבחינתי, אני לא יודע להבחין ביניהם. האור זה כמו עצמותו, כמו הבורא מבחינתי, לפני שבא לכלל קבלה. ורק כשהוא בא לכלל קבלה, אני יכול לדבר ממנו. וגם אז אני מדבר ממנו על פי התפיסה שלי. אבל הוא אומר, אם ניקח את האור לכשעצמו, אפילו בעולם העשייה, אין בו שינוי ותוספת כלשהי. למה? כי כל פרט כפוף לכלל בו נמצא. אם כי קשה להגיד את זה על האור, אבל אנחנו מדברים גם פה מצד התפיסה שלנו. והפרט של האור, שהוא תמיד, הכלל של האור, שהוא תמיד במנוחה. למה? כי אין בו שינוי. אין בו תוספת גם. בנו יש שינוי ותוספת. אין בנו, בנשמה שלנו אין העדר, אבל יש תוספת. אבל באור גם אפילו זה אין. ויש לזה הרבה השלכות לדבר הזה. גם רגשיות, גם תפיסתיות. בעזרת השם שזה יחלחל לנו ללב, אבל זה מלמד אותנו. חשוב שנכיר את המעציל, כי סך הכל באנו להיות איתו בקשר. לכן חשוב שנלמד על התכונות שלו, וגם נלמד מה אנחנו לא יכולים לתפוס. לכן הוא נקרא אחד, דיינו שאין בשינוי. יחיד כפי שאומר זה שהאור מתגלה דרך פרט,
פרטים מסוימים שלכאורה, לכאורה, לכן זה נקרא יחיד, מראים שפעולתו יחידה. אבל זה עדיין נקרא יחיד, כי זה בא להראות שהכל במסגרת האחד, הכל במסגרת ההטבה. והמיוחד גם שאני רואה שכל הפרטים האלה מייצגים את הכלל, ובאים לאותו מקור. המושג החביב עלינו, בורא. השם בורא מתייחד רק על החידוש. דהיינו, המצאת יש מאין, שום מבחינה את חומר של הכלים מלבד, מוגדר מבחינת הרצון לקבל, שבכל מהות, שבהכרח לא היה זה בעצמותו התברך בטרם הבריאה. זה מושג. מה זה בורא? כמו קטר דמחשבת הבריאה, קטר דאינסוף, איך אני תופס אותו כסיבה הראשונית, שהיא מחשבת הבריאה, דיינו רצינו להטיב לנבריו. גם בורא זה מעין שם מגשר בינינו לבין עצמותו. היות ואני תופס את עצמותו, אני לא תופס את עצמותו. אבל אני, עצמותו מתגלה אליי דרך המושג שנקרא בורא. עצמותו אני לא יודע מה זה, כי אני נברא. יותר מזה, אני אפילו לא יודע מה עצמותי. היות ועצמותי בא יש מאין, ואין לי תפיסה ביש מאין, אלא רק מיש מי יש. או יש מאין על דרך היצירה, אבל זה עוד נושא. שזה אמונה. אבל אין לי תפיסה ביש מאין, לכן אני אפילו לא תופס את העצם שלי, וזה גם הסיבה שלא תופסים עצם את מהותו של כל דבר, אבל לא נדבר על זה כאן, עוד בזה נושא נרחב, וזה ראו במבוא לספר הזוהר. אבל אני תופס אותו כמשפיע. גם אנחנו רואים שבעל הסולם כן משתמש, למרות שבעל הסולם בעצמו אומר שאין לנו שיג והגה בעצמותו, אבל אני אסביר את זה כי אנחנו לומדים פה שפת הענפים, לפעמים בעל הסולם משתמש במילה עצמותו. אומר בטס למשל שחשקה המלכות אינסוף להשוות צורה לעצמותו. אגב, הרבה לומדים את זה בצורה מאוד בעייתית, את המשפט הזה, גם של לומדים עשרות שנים בעל הסולם, אבל שמעתי דיבורים בנושא הזה, ובלבולים, חשוב להיות פה מדויק ביותר. זה שם מושאל, ברור שאין תפיסה בעצמותו, זה פשוט. כמו שאנחנו אומרים אור, אנחנו לא מתכוונים לאור, מתכוונים לאור שהתפשט ברצון. כמו שאנחנו אומרים למשל אנחנו אומרים שהרבה רבנים גם אומרים את זה, הרבה לומדים את זה בקבלה בצורה לא נכונה. שאומרים, הם בכלל לומדים את זה על גשמיות, אז זה בכלל לא נכון, אבל נגיד שלומדים את זה על רוחניות. אומרים שהאור יתגשם, חס ושלום. ראינו לאן הנצרות הגיעה בגלל ההבנה הזאת שהאור התגשם. האור לא התגשם. האור אף פעם לא מתגשם. כמו שאומר בו, אפילו שהאור מתפשט בעולם העשייה הוא לא מתגשם. אבל אור לא הכוונה לאור, הרי אמרנו כבר שלא מדברים מהאור. אור הכוונה להתפעלות של הכלי מהאור, או לרצון שבא עם האור ביחד, בלי שהוא נפרד מהרצון, ועבר את התהליך של דלת בחינות בצורה מודעת, זה נקרא רצון פשוט, זה נקרא בחינה א', מדרגת חוכמה, שהאור וכלי באים כאחד. כשאני אומר שהאור יתגשם, אני מתכוון שהתודעה של הרצון בבחינה א', יתגשם עד לבחינה ד', וכנה השתוקקות עצמית. כמשל, כשאני אומר, אני מניח שמפה גם המציאו את המילה גשמיות, הרי גשמיות לא הכוונה לגשם, זו מילה שאנחנו חושבים בה הרבה. אולי כי זה משל טוב, כי האור המים משולים לאור גם שיצטמצם. הרי מה זה גשם? שהעידוי מתעבה, שהעדים מתעבים ומתגשמים ויורדים לארץ, לרצון, בצורה של טיפות. אבל העדים עצמם, הם גם נברא, הם גם חומר, הם לא אור. יכול להיות שהם מתפעלים מהאור, יכול להיות שהם מתפשט בהם האור, אבל הם לא אור. זה חומר. אותו דבר ברוחניות. הרוחניות היא חומר. זה לא אור כמו שלומדים בתורת המזרח, לא. הרוחניות היא רצון לקבל. רק יש בה את צד האור, שזה צד הבורא שבנברא. צד הצורה של ההשפעה. לכן שכתוב למשל שהנשמה רצתה לעשות צורה לעצמותו.
הרי ברור שלא הכוונה לעצמותה, אנחנו לא יודעים מה זה עצמותו, אלא הכוונה כפי שהיא תופסת את התכונה של עצמותו באותו בורא. איך היא תופסת אותה? אותו, אותה, הוא. כצורה תורה של השפעה, היות ומבחינתנו אין לבורא רצון לקבל, גם הכתר באמת, אנחנו לא אומרים, קשה להגיד על הכתר שהוא גם רצון להשפיע. על בין, על זירן פין, קל להגיד, אבל על הכתר, קשה אפילו להגיד שהוא רצון להשפיע. אומרים משפיע, כי זה כאילו משהו מחוץ, לכן הכתר הוא מעל. אז אנחנו תופסים את הבורא כצורה תורה של השפעה, באותו רוצה להטיב לנו. ככה הוא נתפס על ידי הבריאה, ואף על ידי מחשבת הבריאה. אז שכתוב להשוות צורה לעצמותו, הכוונה, קודם כל לא להשוות חומר, כי אין לנו תפיסה בזה, אפילו בחומר שלנו, כל שכן בחומר של הבורא, שאין לו חומר, כי חומר אצלנו זה רצון לקבל, ואין לו רצון לקבל. אבל אנחנו כן יכולים להשוות צורה אליו. וזה העבודה. מה הצורה של האור? שהוא משפיע, לא מטעם תועלת עצמית. אז אנחנו לא יכולים להשפיע בלי רצון לקבל, כי זה המהות שלנו. אבל אנחנו יכולים לקבל מטעם הצורה של ההשפעה, שזה טריק מאוד גאוני. ואז אנחנו גם מרוויחים שכל ענף טבעו שווה לשורשו, שיש לנו השוואת הצורה לשורש, וגם מרוויחים שיש לנו את החומר גלם, שנקרא השתוקקות, שזה מה שהבורא ברא. ואז יש לנו גם את התכונה של הכלי, של העצמיות שלנו, של הרצון לקבל, וגם מרוויחים את התכונה של האור מבחינתנו, שזה השפעה. ואז אנחנו שותפים, אנחנו כמו גם בורא, וגם כמו, גם, סליחה, גם נברא, וגם מעין בורא, שזה הנשמה, לכן היא נקראת חלק. אבל אנחנו אף פעם לא נהיה כמו האור עצמו, אני לא יודע מה זה. אבל אנחנו יכולים להיות בהשוואת הצורה אליו. וזה בדיוק הפואנטה של היהדות, לכן זו עבודה זרה חמורה ביותר, מה שהנצרות אומרת, מה שתורות המזרח אומרים. הסברתי כך רבות, תראו את זה בשיעור המתאים, אני לא אסביר פה, מה ההבדל בין יהדות לשאר תורות העולם, חומות העולם. דווקא יש שם הסבר יפה בעניין, מה ההבדל בין הקבלה לפילוסופיה, לתורות המזרח, לנצרות ואפילו לאסלאם. אז תשלימו את זה שמה. אז הוא נקרא בורא על שם שהוא ברא יש מאין, את הרצון לקבל. למשל, על זה שהוא נותן לי את התענוג, את ההטבה, אני דווקא קורא לו יוצר. כי השלמות, ההטבה, המילוי, זה נמשך יש מי יש, למה? כי תמיד הבורא רוצה להטיב, הוא תמיד שלם. אבל מה הוא ברא? מציאות של חיסרון, של השתוקקות. של רעב. שזה אני, מזה אני מבין. אני לא מבין מה זה סעודה בלי תאבון. זה הבריאה. כלי זה חיסרון שרוצה להתמלות בשפע. זה יכול להתבטא בהרבה דברים, בהרבה עולמות, בהרבה חומרים. אפילו האטומים עובדים על פי החוקים האלה. כל דבר עובד ככה. אבל מה שמעניין אותנו זה הנשמה. והנשמה עובדת ככה. לכן אני קורא לו בורא. על זה שהוא עשה יש מאין, והוא תמיד עושה את זה, גם הוא תמיד מקיים את זה, ואין לי תפיסה בזה. אני מקבל את זה בצורה אמונית, שהאמונה היא כמו גבול העליון, שהיא אינסופית. יפה גם, האמונה קשורה לעניין של החלל, כי החלל, יש נקב ויש חלל, מי שמכיר את ההסבר, והאמונה דווקא היא, השקט, מה שלא תופסים, החלל, הנסתר. אבל בכל זה הכל בנוי. כמו שאתם רואים, כל הגלקסיות, כל הזה הם בתוך החלל. והאמונה היא השורש לכל מה שבונים. זה התשתית של כל הבניין. אז אני קורא לו בורא על זה שהוא ברא לי רצון. על זה שהוא נתן לי חיסרון, השתוקקות. למה זה נקרא בורא? כי לא אין דבר כזה, איך הוא נתן לי אבל את מה? הרי יש חוק אוניברסלי, אין נותן מה שאין בו.
אפילו בתורת הקוונטים החוק הזה עובד. אז איך הוא עשה את זה? פרט כל יכולתו, אני לא יודע. אין לו קוסם, הבורא, ארי פוטר, לא יודע. יודע לעשות הכל. לכן הוא נקרא בורא. ואם נדייק את זה, כבריאה, אני תופס אותו, את עצמותו דרך מחשבת הבריאה. ומחשבת הבריאה זה אומר רצונו להטיב לנבראיו. וכדי להטיב לנבראיו, הוא צריך לברור רצון לקבל את הטבתו. ודרך זה אני תופס אותו. על שם שהוא ברא אותי, מי זה אני? רצון לקבל, רצון להיות מאושר. אז זה אני קורא לו בורא. כשהוא ממלא אותי בתענוג, אני לא קורא לו בורא, אני קורא לו יוצר. למה? כי האור בא בהמשכה ישרה מעצמותו. הוא מתגלה על דרך היצירה, למה? כי השפע, המילוי, השלמות, היא תמיד הייתה קיימת. ובעצם זה דבר גאוני, אם קצת עושים בזה מדיטציה, התבוננות, מחשבה, זה מדהים. אנחנו כאילו חיים, לא רגילים, הכל פשוט, אבל יש הרבה עומקים בכל דבר שקורה פה. וזה חוק מבחינתי, אין לי ערעור על זה. אני לא יודע למה הוא ברא את הבריאה, הרי למה אצלי זה מה היה חסר לו שהוא היה צריך לעשות את זה, כי אני נברא. אבל אני יכול לקבל שזה ככה, ואיך להשתמש בזה נכון. אז עובדה, אנחנו רוצים להיות מאושרים. אנחנו רוצים לקבל את השפע. מסתבר שאנחנו רוצים לקבל שפע אינסופי גם. ובאמת יש לנו שאיפה כזאת, גם אם היא לא מורגשת או מוסתרת עוד מאוד רחוקה, אבל בתוך תוכנו אנחנו מאוד רוצים שלמות ומילוי ושהרצון יגדל ונקבל כמה שיותר, רק אנחנו לא יכולים לעשות את זה בגשמיות, כי היא מוגבלת בגלל הקליפות, בגלל הצמצום. פה נכנס הרוחניות. אבל מצד שני, אם רק נגדיל את כלי הקבלה, אז נהיה נפרדים מהאור, מהבורא. למה? כי הבורא הוא משפיע. ואם נרצה רק לקבל, אז יש בינינו הפכיות צורה. אז צריך גם לתקן את זה. לכן זה לעומת זה עשה אלוקים. כי אם לא לנו רצון והשתוקקות ופרטיות, אז זה לא נהיה אנחנו. אבל מצד שני, נרצה רק לקבל, בלי קשר לבורא, אז נהיה נפרדים ממנו. היות והיה צמצום, ויש חוק של השוואה צורה, וחוק של שותפות, וחוק של אהבה, לא תאהבה, לא קבלה עצמית. אז יש פה מערכת שלמה שצריך להכיר אותה, ולהיוולד אליה, ולהתפתח בה. כמו שהאנושות עשתה את זה יפה מבחינה גשמית, אבל לא נאריך בסדר. כי אנחנו רוצים להתמקד במושגים. אז זה הבורא. שהוא נתן לנו רצון ליהנות. על שם זה הוא נקרא בורא. שבהכרח לא היה זה בעצמתו להתברך יותר מהבריאה. כמובן, כי מי יקבל? אין סיבה מעליו שמכריחה אותו לקבל. פשיטה. דבקות. היא השוואת הצורה המקרבת הרוחניים ומדביגתם זה בזה. ושינוי הצורה מרחיקם זה מזה. יפה. מה זה מרחק בגשמיות? אם זה נע מפה לפה, אם זה רחוק 100,000 שנות אור מהיד שלי, אז זה מרחק מבחינתנו. אבל ברוחניות, היות והזמן הוא אחד, אז אין משמעות למרחק. כי אם אני מפה לפה יכול להגיע נגיד ברגע או בשנייה, אז זה קרוב, אין לזה משמעות. גם המדע גילה את זה באספקטים עדינים של המציאות, אבל זה רק סימן, היות והגשמיות מתעסקת בזמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה, והרוחניות מתעסקת מעבר לזמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה, אז אי אפשר ללמוד מחומר על רוח. אפשר לראות את זה לפעמים כרמז, כמשל, אבל כל הגשמיות נתונה למקום, לזמן ומקום, אפילו הקוונטים, אפילו התת-אטומים, זה פועל בזמן ומקום. אולי יותר מהירים, אבל כל העולם הזה הוא תחת זמן ומקום. במיקרוסקופ לא מוצאים את הרוחניות, זה לא עובד כך. זה צריך מיקרוסקופ בנשמה. אבל, אז כמו שכאילו המרחק הגשמי מרחיק בין דברים, גם הזמן כאילו מרחיק בין הזמן הגשמי. אבל ברוחניות המרחק יהיה שינוי צורה. דהיינו שנותן לכל רצון צורה פרטית אנוכית וגבול במרחב.
אבל אם לא היה לו את זה, אז זה לא היה הוא. לא היה לו טעני שלו. הוא היה כמו עובר. אבל זה, מצד שני, הוא גם נפרד ככה, כי הוא בפני עצמו. אז מה יעשה? יעשה תנועה כמו שהאור עושה, ואז יהיה בהשוואת הצורה לאור. ואז מצד אחד גם יכול להיות אני, גם נברא, וגם יכול להיות עם קשר למעציל על ידי השוואת הצורה. זה נקרא אהבה. לקבל, שלקבל זה בגבול הפרטי שלי בתוכי, אבל היות ואני עושה את זה מטעם הדבקות שלי והקשר לעליון, בעל מנת להשפיע, מטעם השוואת הצורה, אז הגבול שלי הופך להיות בלתי גבול, היות והצורה של האור היא אינסופית. לכן, דבקות זה השוואת הצורה, במילים פשוטות. החומר זה ההשתוקקות שלי, החיסרון שלי. והצורה זה מה הסיבה, מה התכלית, מה המטרה שמפעילה את ההשתוקקות שלי. מה הכוונה? אם הכוונה היא, כי אני רק רוצה לקבל תענוג לעצמי, כמו שהרב לימד שזה הקליפות, אז אין לי צורה, והאור מתקבל ביחד בהשוואת הצורה. אז הגבול שלי חונק אותי, כמו חור שחור. אבל, אם אני יכול לחבר את הגבול אל הבלתי גבול, דהיינו שאני כן משתמש ברצון שלי, אבל מטעם היחד, מטעם השוואת הצורה, מטעם החיבור, אז הגבול שלי מתחבר אל הבלתי גבול, ואז אני אינסופי. זה כמו שהכוכבים, אתם רואים שהם לא מסתובבים לבד, הם יבלעו ברגע שהחלל, כל אחד מסתובב בקשר לעליון שלו, עד מרכז הגלקסיה. וגם הגלקסיות מסתובבות סביב גלקסיות אחרות. הכל קשור אחד לשני, אבל אם מישהו יישאר בפרטיות שלו, יהיה נקודה קטנה. לכן, דבקות, השוואת הצורה, מקרבת הרוחנים. יש עוד עניין שיש השוואת צורה ברצון להשפיע, וזה נקרא יראה, תרוממות, ויש השוואת צורה גם ברצון לקבל, וזה נקרא אהבה. ודחיל אורחים, וגם יש התקללות שלהם, אחד בשני, אבל באופן כללי, אהבה זה לקבל מענת להשפיע. יראה זה להשפיע, בענת להשפיע, שזה גם אמצעי מוכרח כדי לעשות את המעבר, וזה קשור כבר לעצם והתקללות, ונלמד את זה במקום המתאים. אוקיי, נמשיך פעם הבאה. תעשו לייק שיתוף שאני יודע שאני צריך להמשיך עם זה, שזה תורם. היו באמת תגובות חמות, תודה רבה, והמשכנו. המטרה שלנו כדי להפיץ את הדברים, ובעזרת השם שהשיעור הזה יהיה לילוי נשמת, חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, ולכל נשמות ישראל, ולכל אלו שמתו ומסרו את נפשם על קידוש השם, בין ביודעין ובין שלא ביודעין. כי ודאי מי שיהודי נשמתו יודעת, גם אם הוא לא מודע לזה. אוקיי, נמשיך פעם הבאה, בעזרת השם נעשה ונצליח, ושנזכה גם קצת להרגיש מעבר לזמן ומקום, דרך חילוף ותמורה. תודה.